יש לי פרסיז'ן. אני בטוב, אני בטוב. איפה שתרצו, אני מפרסיז'ן. היי, אנחנו טוב. אנחנו עושים כי העיגול דוחק אותנו. פה, שמאלה, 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 ברור. תראו איך אני, תראו איך אני. יש פה אנשים, אוקיי, לזחול ככה. אני לא צוחק, חייק. אתה קופץ. יש פה אנשים ממול. יש פה אנשים ממול. לא מישהו רואה את זה מהצד, אחי? אחד הסרטונים. הולך להיות 9 מיליון צפיות לדבר הזה. רגע, אני רוצה... זה מהצד. אני אומר לך, כוכבי יוטיוב אנחנו הולכים להיות. בטיקטוק. אחי, תגיד את זה כזה מהר, אחי. רגע, רגע, מה זה? כזה מהר. יש מה לעשות, אני אומר לכם. אחי, אנחנו לא קמים, אנחנו זוכרים כל המשחק. אחי, מי שיוצא בשוק. אוקיי, חזר אחורה, לאיפה שאמנון? אמנון, שם ושתהנו. דפוק, תראה, ג'יינברג, ג'יינברג. אני נינג'ה באמא שלי. ג'יינג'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 
יודי, אתה לא... הוא עייף, הוא עייף מכל ה... אתה לא רוצה להיות פה. בוא נה, הגז יותר מהיר ממני, אדמה. אנשים פה ימינה, בגב שלנו. יבז עלה! יבז עלה! תרים אותי! פאק. עוד אחד. אוי ואבוי, חבר'ה, זה בחוץ. בוא לפה, בוא לפה. לא, אני אומר זה. יש פה חלון. הזון בחוץ, אין. זוז רגע. שמתי עליהם פרסיג'ן, אפשר לצאת. לזחול, לזחול. אפשר לצאת, אפשר לצאת. למים, למים. שיט, הוא שבור לגמרי פה. אחד דאון, אבל הלכתי על שלושה, איך? איך? יפה, אמנון, בוא נלך בגב שלך, אמנון, בגב, בגב, בגב. מעולה, בול. הסתכלת עליו. אין מצב, אחי, אני פצוע. תן לי שנייה. הם יכולים, שלכם, שלכם. לא! נוי! נוי, היית עליו, אחי, הוא שכב! נוי, רימונים. זהו, אחרון. הלאה, לא נוי, לא נוי. יאס! אחי, אבל איך לא עשיתם את זה בתחילה? זה לא מתאים, לא מתאים. הנה, עדי עוד פעם עם פשע, אחי. ימניאק, עכשיו עלית, עכשיו, הרגע, איזה באסה, הייתי איתך בשש. כן, והבאתי פה איזה שלוש הריגות בסוף, כן. אני שמח שהמהלך שלי הביא את המשחק. מטורף, מנחם. כל בגלל הזחילה. מטורף, מטורף, באמת. מה היום אני זוכר כל המשחק? חכו לי קצת, אבל בסוף אני אגיע. מקווה שזה מצולם, אמנון. הנה, הנה, שמור. הכל שמור, כבר. אה?